כן, אז דיווח ממש מהדקות האחרונות, בהמון המון אתרים וערוצים, מערכה בארצות הברית, הפסקת אש בשעות הקרובות, אולי ממש בקרוב, בין ישראל לבין חיזבאללה. אתה יודע, בבוקר אמרת דברים אחרים לחלוטין, אתה ממשיך עם הקו שלך, אין הפסקת אש, אלא אם כן חיזבאללה מסכים לסגת מעבר לליטני? אין מסע ומתן תוך כדי הפסקת אש. יהיה מסע ומתן תוך כדי אש, אני עדיין עומד בדעתי, אלה הדברים שנאמרו בקבינט ובדיונים. ישראל לא יכולה, עם כל הכבוד, להיכנע לתכתיבים של מקרון וגם כן של מערכת הבחירות האמריקאית. אנחנו בהישגים עצומים מול חיזבאללה, ואני ממשיך להגיד גם הקו האדום של רון דרמר ושל ראש הממשלה, או של ראש הממשלה ושל רון דרמר, הוא השגת הכוחות של חיזבאללה מעבר לליטני. בלי זה לא תהיה, לפי הבנתי, שום התקדמות, גם אם הם רוצים לעצור את זה. אף אחד לא עוצר את האש ל-21 יום כדי לבנות את החמאס מחדש, כדי לבנות את החיזבאללה מחדש, וכדי לתת לאיראנים את היכולת להגיב. אז ברדוגו, תנסה קצת לפרש לנו מה עומד מאחורי הקלעים, מי אותם גורמים שמתדרכים ומה האינטרסים שלהם, כי בינתיים לפי הדיווחים מדובר בגורמים אמריקנים בכירים שמעריכים שהפסקת האש תיכנס בשעות הקרובות, כך לפי סקיי ניוז. הם אומרים את זה שהסיכום הזה הגיע בעקבות תיווחים מאוד מאוד ארוכים, דיפלומטים עתישה מאחורי הקלעים. איך אתה רואה את הדברים? אני לוקח אותך אל תוך השנה הקשה שעברנו. אני אזכירך כמה וכמה פעמים יצאו גורמים אמריקאים אלומים והסבירו לנו שהנה הגענו להסכם עם החמאס, הסכם כזה, הסכם אחר, הנה החטופים כבר עולים על המכוניות. יש אינטרסים גם בקמפיין הבחירות האמריקאי וגם לאמריקאים, שיש להם תפיסת עולם שאומרת אינטגרציה אזורית. תראי, אתמול ראיתי מכתב שיצא בסנאט האמריקאי, שבו הם תוקפים את הממשל על כך שהוא לא נותן לנו אפילו D9, כן? לא מדבר רק על פצצות. D9 שנדרש לנו למלחמה, הכל בכדי לעצור את היכולת של צהל. תראי, לאמריקאים תמיד נוח שיהיה טקו בינינו לבין חיזבאללה, בינינו לבין חמאס, בינינו לבין האיראנים. בוא נגיד ככה, אני מניח שבישראל יעריכו מאוד את המאמצים, אבל כמו שאמרתי, אני לא רואה אפשרות שקבינט המדיני-ביטחוני של מדינת ישראל, שראש הממשלה נתניהו ושהשר דרמר יניחו להפסקת האש הזו, לתת לחיזבאללה להתחמש. בואי נגיד, הם כתבו תוך שעות, בואי נראה, ראש הממשלה באוויר, בכנף ציון, להפריח הרבה דברים. אני מניח שהפריחת הדברים הזו לא תוכל לייצר מציאות אחרת. לא רואה את ישראל מניחה את נשקה. כן, אוקיי, ויכול להיות שהם ניצלו את הטיסה של ראש הממשלה כשהוא לא יכול כרגע להגיב, כי לנסות להפעיל עוד לחצים בכל הנוגע להפסקת אש, שפחות טובה כרגע לישראל. ברדוגו, תודה רבה לך על הדברים האלה. מה אומרת הפסקת האש הזו? אני מנסה להבין, אני רואה את הדיווחים, אולי טל, תאי. אנחנו גם מנסים להבין, לכן העלינו אותך, בדיוק מהסיבה הזאת, אני רק אגיד לך. לכן אני אומר, אין כלום בשום דבר. הנה פרטי ההסכם, כך לפי הדיווחים, הפסקת אש למשך 21 יום לאורך הקו הכחול. הצדדים במהלך הזמן ינסו להגיע לפתרון פוטנציאלי שיביא לחזרתם של הביתה של התושבים משני צידי הגבול. הפסקת האש מיועדת רק לגבול הצפוני ולא תחול על רצועת עזה. ומבחינת האמריקנים, הפסקת האש זו הזדמנות להשיג הסדר גם ברצועת עזה. אלה הם פרטי ההסכם, אלה הם התדרוכים. אתה אומר שהמציאות שונה לחלוטין, לפחות מבחינת ישראל. אני מתעקש להגיד שהמציאות שונה לחלוטין.